שלום לכולם, מה שלומכם? אני דודי פטימר, איתי נמצא משה הלל, שלום משה. שלום לכם. ואתם בתוכנית התקליטייה. תוכנית בה מדי פעם אנחנו נציג אמנים, ותיקים, צעירים, נחקור איתם את ראשית הדרך, את ההצלחה, את הנפילות במרכאות, ובכלל נצא למסע בעקבות המוסיקה. אז משה הלל, הצנחן המזמר, זה הכינוי שהוא קיבל מאורי זוהר ודן בן אמוץ. לפני 50 שנה בערך, אני מראה אותה. בואו נגיד... תחילת 66-67. סוף 66, תחילת 67. לפני ששת הימים. לפני מאיר אריאל, הצנחן המזמר היה משה הלל, והוא למעשה נחשב לאחד הכוכבים הגדולים, עכשיו אני מביך אותך קצת, בשנות ה-70, עם להיטים כמו אל תיראי ישראל, הנער עם הבנג'ו, אהבה בעשן, לא הבל היופי, לא שקר החן ועוד. ובתוכנית הזאת, התקליטייה, אנחנו נחזור איתך קצת אל ראשית הדרך, אל הימים שהייתה לך בלורית כזאת, אתה רואה? נראה לצופים שלנו. זה תקליט הסולו של משה הלל. אז קודם כל, בוא נחזור לתחילת הדרך. איך הכל התחיל? מתי התחילה הקריירה שלך? אני התייתמתי מהוריי בגיל מאוד צעיר, ובגיל 9 הגעתי לקיבוץ מעגן מיכאל, והייתי מצורף לבני משק. והתברר לי שבני משק שצורפתי אליהם כילד חוץ, היו בחורי המשק. ושם גדלתי, שם למדתי, שם חונכתי, ושלפני שהגענו לגיל גיוס, אז אמרו לי, מוישה, הייתי שר עם החבר'ה על הדשא, ומתעסק בריקודי עם, מדריך ריקודי עם, ורוקד בלהקה של הקיבוץ. ספורט, כדורסל, כדורגל, זה היה לה כיף. אמרו לי, בואי נה, אתה עוד פעם מתגייסים, תלך לחיפה. מה יש בחיפה? יש בחינות ללהקה צבאית. שזה היה, זה היה מסלול המהיר לכוכבים באותה תקופה. כן, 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 ללא ספק. מי שיצא מלהקה צבאית היה סטאר. חבל על הזמן, כן. ואז הגעתי לשם, אמרתי, אני אכין קטע שלך, ניגנתי גם מלכת אוצרה, קטע נגינה. שלחת עוצרה, ריקוד עם תנועה ושיר ככה שיכול להשתלב עם הכל. אני מגיע, עד שמגיע התור שלי לוקח המון זמן, פותח את הקופסה וקוראים לשם שלי, אני עולה למעלה, מחמם את הפייה שלחת עוצרה ועניינים ופה, והייתי אלוף, כשהייתי ילד נער, ניגנתי משהו, בעיקר ג'אז. וקיצור, אני מכין את הכל זה, מסתכל, והיא יושב שורה ראשונה, הסולן, הכוכב של לקט פיקוד צפון, ואני בן ישראל. כוכב הצפון, כוכב הצפון, כן, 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 וקצין העיר היה הדיד שלי. ואני מסתכל ככה עליהם, מסתכל, עושים, יאללה, אני מסתכל, עשיתי ככה, עוצרתי את החצוצרה, פתחתי את הפייה, פתחתי את הקופסה של החצוצרה, שמתי את החצוצרה, סגרתי את הכל, לקחתי את הנין וירדתי. אמרו לי, היי, בחור, לאן אתה הולך? מה קרה? אמרתי, חבר'ה, אני בטעות נמצא פה. באמת בטעות, סלחו לי, ושיהיה לכם יום טוב, הלכתי. הגעתי לקיבוץ, נו, התקבלת, נו, התקבלת. אמרתי, איזה, מי עשה בכלל מבחנים? לא, באמת, אני אומר, לא. למה? לא הרגשת חרטה? לא, כי אני אגיד לך למה. חבר'ה שלי מהכיתה היו, גמרו תתי אלופים, אלופים משנה תתי אלופים, אם זה בחיל אוויר, אם זה מפקד סיירת מטכ"ל גיורא זורע, שהוא בן כיתה שלי, שהוא אחר כך היה מפקד סיירת מטכ"ל תת אלוף, עניינים. ושייטת 13 וכל זה, אני אלך לעשות לה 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 לה. כל החיים עבדתי פה באדמה בקיבוץ ולמדנו בהכל וכל הזמן זה, אני פתאום מתחיל ללך לעשות, זה בשבילי לא צריך. אז איך בכל זאת הגעת למוזיקה? יפה, אז כל קרה איזשהו מקרה בקיבוץ שאני על עיקרון, כמו שחונכתי מילדות, על יושר, על צדק, על הכל הזה, על נתינה, הכל, לא ויתרתי על דבר מסוים שהיה, ואמרתי לה, ממש חודש לפני השחרור, אני עוזב. למה אתה עוזב? מה פתאום? יש מיתון בחוץ, זה לא נורמלי. אני עוזב. קיבוץ מעגן מיכאל. קיבוץ מעגן מיכאל היקר. היקר היקר, ועד היום אני בקשר שם. גם המשפחה המאמצת, גם הכל. והגעתי לעיר עם כל הציוד שלי. גרנו בדירה של ג'יבלי עם ה-101 בחולון. לא רחוק ממשטרת חולון. וחבר שלי, שהיה חולוני, והיה איתי בטירונות ובחיילות, ואחר כך הלך לסיירת מטכ"ל, אמר לי, הלל, תביא את הדברים, בוא, יש מקום. וככה יצאתי.
עכשיו, אין לי עבודה. עד שתפסתי עבודה אחר כך בשטיחים, טפטים, PVC, כל הדברים האלה. כי אני גם עושה דברים אחרים, לא רק במוזיקה. כפי שציינו, הגעת בשלב מסוים לאורי זוהר ודל בן אמוץ, למועדון החמר. בלחץ החבר'ה שלי בחולון, היינו מסיבות סלוניות כל יום שישי. אז למעשה זו ההופעה שסדרה לך את הקריירה בתחילת הדרך. זאת ההופעה מלחץ של החברים. כל שישי הייתי מנגן להם ושר להם וכותב מילים ומלחין. עד היום אני לא יודע איפה החומר, זה הפק הכי גדול שיכול להיות. פריט הספנות. זה לא נורמלי, וקיצור וזה, ואמרתי אני הולך, ואז עם החוצפה שלי ניגשתי לחמם, אמרתי שלום, אז אמרו לי שלום, אורי זוהר היה שם, אומר לי שלום, מה אני יכול לעזור לך בחור? אמרתי לו אני רוצה להופיע. אמר לי מה? מי אתה? להקה צבאית, משהו וזה? אמרתי לו, יעזוב אותך, אלי, זה לא היה לי זמן בשביל להקה צבאית, אני רוצה להופיע. אומר לי, אבל תשמע, זה לא הולך ככה. אז הוא אמר לי, אתה יודע מה, תחכה. אחרי חצי שעה הגיע דל בן אמוץ, ואז הוא מספר לו את הסיפור עליי. הוא אומר, רגע, רגע, אולי זה מעניין, בוא נדבר איתו. הוא אומר לי, בוא, ספר לי מה, מו, מי, מו, מילדות וזה, ועד. ואז סיפרתי לו, אז הוא אומר לי, אתה שירת, היית לוחם בצנחנים וזה, תבוא הערב. כל הסיפור, כן. תבוא הערב. וככה באתי, והוא אומר לי, שלושה שירים בלבד, חבוב. שלושה שירים בלבד. אז שרתי, לא יודע אם קראו לזה לילה באשן, לילה באשן, כן, באיזה יכרון, יהיה עוד פניך, שרתי את הזה, שרתי את מלגניה בספרדית, עם הפלציתי וזה, ירדתי, עושה לי בוא בוא בוא, יד הקהל, התחיל להשתולל, אני עולה, תודה רבה, תודה רבה, נותן להם את היודל, שיר שלישי, ויורד הקהל בבלקאוט. ואז הוא עושה לי, מסמן לי מהבמה, בוא, עושה הבא, שלוש, מטה שלושה שירים, אני עומד במילה שלי. וככה הכנסתי לו אותה וזה התחיל לרוץ, ואז פתאום אריה אבנרי מזמין אותי, שמואל שי מזמין, למה זה בחינם? אתה התחלת להיות פופולר. למה זה בחינם? עבדתי כל השבוע ב-PVC, שטיחים מקיר לקיר כל זה, שישי שבת, לא עובד. בשישי הייתי הולך להופיע בהתנדבות, וככה נכנסתי לעניין. ולמעשה להיט הפריצה שלך הוא הנער עם הבנג'ו. שיר שכתב, שיצא, הלחין לך עמי שביט ו... לא, הוא הלחין לעצמו נכון. אז תספר לי איך בכלל הגעת להיט הפריצה שלך. עמי שביט, הכרתי אותו באחד ההופעות, ואיפה אתה גר? זה קריית אתא, וזה אמר לו, אתה מכיר, בוא לתל אביב. הוא אמר לי, אין לי אף אחד תל אביב. זה אמר לו, אל תדאג, הכל יהיה בסדר, תבוא אליי. ואז הכנס אותו שותף איתי בדירה והתחלנו להתארגן, והוא אומר לי, בוא, יש לי משהו, אני רוצה שתשמע, תגיד לי איך זה, חוות דעת. ואז הוא מנגן לי, והוא לא, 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 לא. אמרת לו, מה זה? הוא אומר לי, זה משהו חדש עכשיו שכתבתי, בא לי רעיון וזה וזה. אמרת לו, בוא, חכה, עבדתי את הגיטרה, רשמתי את האקורדים, התחלנו עם לא, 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 לא. עכשיו, זה דברים שאני הוספתי, לא היה. אז הוא אומר לי, נו, מה אתה אומר? אמרתי לו, רק שנייה, מה אתה ממהר? הרמתי טלפון לתרצה אתר זכרונה לברכה, כי הייתי פעם שכן שלה בתל אביב. והוא אומר לי, משה, מה העניינים? מה זה? זה אמרתי לה, תשמעי, אני רוצה שתכתבי לי מילים. היא אומרת לי, למה? שיר, אני אביא לכם קסטה. אמר, לא, קסטה, תחכה. הלכה, הביאה את הטייפ, הצמידה אותו למיקרופון. הנאיביות של שנות ה-60. הוא אומר לי, אני מקליטה, תשאיר אותו. וככה שרתי. אז הוא אומר לי, מה אתה עושה? אמרתי לו, מותק, זה שלי. אתה קולט מה זה? זה שלי. ופינו, לאון. אחרי חצי שעה טלפון. אני אומר לו, אתה נתת על מישהו את הטלפון? אומר לי לא. אמרתי, הלו, שלום, מי זה? אז היא אומרת לי, מוישה, תרשום את המילים. אני הייתי בהלם, שבחה הייתי בהלם. רשמתי את המילים, תודה מאמי, אני אעבור דרכך. כי שם אז בתקופה ההיא היו צריכים לשלם לכל מי שיוצר. זה לא כמו שהיום, גם נוגעים רק כן. זה וזה. והשיר הפך לשלאגר היסטרי. הסלואו של המדינה זה היה. והחסב אבי אומר לי, מה המילים האלה? היא כתבה כבר לזה, לשיר? אז הוא אומר לי, נו, אז מה אתה מציע? אמרתי לו, אני מציע שישב בשקט בצד, כי אני הולך להקליט אותה. ואז הלכתי עם קולינור, אדי שפירוביץ', המעבד המוזיקלי והמוזיקלי, ועשינו מזה דבר. זה היה, תאמין לי, הסלואו של המדינה. אחלה, אחלה שיר. בשנות ה-70 היית כוכב ענק של פסטיבלי הזמר המזרחיים, דרור למנצח שיר מזמור, היו לך להיטים כמו על תירה ישראל, ובליופי ועוד, חגלי וכו', ועוד להיטים שחרכו את הרדיו. אחד מהם. לא, בני עדות המזרח באותה תקופה טוענים עד היום שהייתה סוג של אפליה, סוג של
גטו, אבל מצד שני השירים שלך הושמעו ברדיו. אתה מזדהה עם הטענה הזאת שהופלית בגלל שאתה מזרחי? יש מקום לזה, אני אגיד לך למה. אני הייתה לי בעיה כשנכנסתי לעולם הבידור מכל אלה שמשחקים בשואו ביזנס. ניסו להכריח אותי, ב-97, אני אלך על הקדימה, ב-97 כבר אמרו לי, תשמע חביבי, אתה צריך לבחור סגנון. איזה סגנון אתה? שיגדירו אותך. אמרתי, אני תראו, אנחנו מזוגלויות, עם הרבה טעמים וסגנונות. אני גדלתי בקיבוץ, אני שמעתי הרבה סגנונות, נגן ושר הרבה סגנונות. למה אני צריך לבחור סגנון? זה היה הפלוס שלי, בהופעות, שזה התחלק לכל הקהל. לא, אתה חייב. ואז בזמנו עזבתי והלכתי לאיתורן ונהייתי בוס גדול עד שהתעורר לי. כאילו נטשת את המוזיקה קצת. אה? נטשת את המוזיקה. נטשתי כי אני מכיר את עצמי, אני... אבל בוא נחזור רגע לשנות ה-70. שנות ה-70. הרגשת אפליה? גלי צהל, בגלל שהשיר הראשון היה נער עם הבנג'ו, היה שלגר אצלהם ובמסעד והכל. שיר פופ לגמרי, לא קשור למסעד. חבל לך על הזמן. ברגע שהקלטתי ולקחתי מקומות שלישי, שני וראשון, ואל תראה ישראל, לא, בפסטיבל הזמר המזרחי. חגלי, הגיע למקום הראשון ב-77. חגלי, כן, ולא אבל היופי, גם היה צריך להיות ראשון, אבל לא היה. זה חמש נקודות, עשו שם, לא חשוב. עזוב, שני וזה, ואז כתבתי שיר גם, רקדנית הרוק. שיר רוק אנד רול בסגנון חבל אחר כזה, רוקבילי. לקח את זה מהאולפן באישור שלי, קוטנר, והכניס את זה לפלייליסט. מי זה? אני לא צריך לקבל את השיר, את השם של הבן אדם. יאללה, תשמיעו. נדלקו על השיר. בפעם השלישית שהוא בא, לא נגעו בו. לא אמרו לו, מי זה? אז הוא אומר, בדקתי, מצאתי מי זה. מי זה? משה הלל. אז לא משה הלל מזרחי. אתה מבין? ישר חתכו. יש פה נערה לחורף, אהבה באשן, יש פה שירים שהם לא מזרחיים. נהדרים, לא בגלל שאני כתבתי, הם פשוט בהופעות, חבל לך על הזמן. אתה מרגיש פספוס בקריירה? יש פספוס, כן, שזה שילוב של איך אני חונכתי ואיך עיצבו לי את האופי שלי למה שקורה בשוק. ואני לא מבטר. אתה ממשיך להקליט? בשלב זה לא, אבל בקרוב ישנה התעוררות. בדיוק בימים אלה מציינים 30 שנה לפטירתו של זוהר ארגוב. למעשה, מהיכרות שלי איתך, הפרח בגני הוצא לך קודם, נכון? אמת? תספר לי קצת את הסיפור הזה. קיבלתי קריאה מבן ישראל אחרי שזה... יוסף בן ישראל היה אחראי על הסקשן המזרחי בכל ישראל בשנות ה-70. לא רק זה, הוא גם שמר בשיניים את הזה, רצו לבטל אחרי שביטלו את הפסטיבל. הוא היה בנהל פסטיבלי הזמר, חשוב לציין. כן, לא, אבל רצו, היה גם עיוות, פסטיבל הזמר הישראלי. נכון. שזה היה לא במזרחית, ישראלי, כאילו שהמזרחית זה לא ישראלי, לא חשוב. הוא נשאר נלחם בשיניים, לא לבטל. והוא קורא לי, הוא היה בא פעמיים בשבוע לקריה. אומר, יש שיבר שלך, מי שכתב אותו אומר רק להילל. אני אוהב הרבה לשיר ספרדית גם, באיטלקית, יש לי את הסינסולים. לשיר היה בניחוח כזה. ניחוח לאללה. הקיצור מינו נאון, אני שומע את זה, אמר לו, וואו, בוא הנה, אומר לי, אני חייב אותך בפסטיבל, אין לי מישהו שאני... כששמעת את השיר, חשבת שהוא להיט? ידעתי שהוא להיט, והאוזן שלי שידרה לי ישר למוח. זה מקום ראשון, אמרתי לו. אז אמר לו, כך, נו. כתבו את זה בשבילך. אמר לו, מי כתב? עזב אותך עכשיו את השטויות וזה, ככה הוא שיחק איתי. שלושה מפגשים שהוא בא מירושלים. בסוף הוא אמר לי. אמרת לו, מה? אבי הוא מדינה ומשה בן מוש. אבי הוא מדינה. לא, אבי הוא מדינה זה... הוא כתוב גם על היציר, גם על הלחן וגם על המילים. כביכול, אבל הוא הלחין אותו עם משה בן מוש. אני מדבר על אז. אוקיי, אוקיי. קיצור מינו להון. אמרת לו, אני לא לוקח את השיר. הוא אמר לי, אבל זה מקום ראשון, אמרת, לא לוקח את השיר. אז מה אני אעשה איתו? מה זה זה? אמרת לו, תשמע. מהפגישה הראשונה, יש לי בראש זה, ובדקתי. יש אחד שמופיע במועדון לברווז ביפו, שקוראים לו זוהר אורגובי. הוא שר מזרחית וספרדית, ואמרו לי שהוא נוגע במוטיבים, בסלסולים שלו, כנראה שהוא למד את זה ממנו, לא יכול להיות אחרת מאיזה זמר מרוקאי ידוע, קוראים לו
סלים הלאלי וכל הזמרי הפלמנקו מספרד היו נוסעים למרוקו הספרדית בשביל לתפוס את הטכניקה של הסלסולים המיוחדים שלו. אתה מבין? וכל זה. לך, תשלח, או שתלך, או שתלח מישהו. וככה הוא עשה. הוא חזר אליי ואמר לי, בוא נה, קיבלנו את ההצעה שלך. אז אבל אני רוצה אותך בפסטיבל. אמרת לו, תביא לי אפילו שיר חרטה אני לוקח. אין לי בעיה. למה לא רצית לשיר הביור? עזוב, לא רוצה לפתוח דבת פנדורה. לא רוצה לפתוח דבת פנדורה. טוב, אז בוא נלך לנושא אחר. מה היחס לאמנים ותיקים כיום? איך אתה רואה את הקולגות שלך נאבקים בחירוק שיניים, להתפרנס, להופיע? אולי זאת אחת הסיבות שהפסקת להופיע הרבה זמן? המזל שלי, בורא עולם, שנתן לי כישורים מסוימים להתעסק לא רק במוזיקה ובבידור. אני גם עשיתי דברים אחרים ואני יכול לעשות. ובתקופה האחרונה שהייתה לי תאונת עבודה מאוד מאוד רצינית, התרסקה לי כל כתף שמאל, אני התעסקתי בביטחון. הגעתי לדרגות מאוד גבוהות, ורגע לפני הקבוצה... מה עם המוזיקה? המוזיקה? שמע, כשאני מתעסק בדברים אחרים, אני נותן את כולי. לא יכול להרבב, להגיד, לא קמתי בבוקר, החלתי לעבודה, ויש לי צוות שאני אחראי עליו, עניינים ופה ושם, כי הלכתי מאוחר. אבל הוצאת האלבום, שער מהנשמה, ב-2000, לפני 12 שנה בערך. כן. איך זה התקבל ברדיו? איך התקשורת מתייחסת לאמנים ותיקים? אז בוא אני אגיד לך משהו. בתקופה ההיא, ב-2005, עבדו עליי. עשיתי, אני הפקתי את הכל לבד, ושהכל היה גמור, הסינגל, עשיתי 300 עותקים, אז עוד היה סינגלים, ועם הדרך לליבך, וסידרו לי, המליצו לי על יחצנית מסוימת. הדרך לליבך זה האלבום, זה השיר הנושא מהאלבום שלך. כן. מינו נאון, המליצו לי על מישהי, יחצנית, מקושרת, עניינים וזה, והלכתי אליה ודיברתי איתה וזה, אמרה לי, אין בעיה. כמה זה יעלה לך? כך וכך וכך. עכשיו, היה נהוג לתת שליש, עושה עבודה, אתה רואה שהעבודה בסדר וזה פחות או יותר. כן. תן לה את השליש השני, ממשיכה, ויש נושאים שעולה וזה זה. אני, עם טוב ליבי או הפרייריות שלי, אתה תראה את כל הכסף מראש. מראש את כל הכסף. חוץ מדואר לשלוח את הדיסק של הסינגל, לא עשה כלום. כלום. עבדו עליי בעיניים בקיצור. ואיך התקשורת מתייחסת אליך היום? כאילו אם אני עובר איתך ברחוב, אנשים יודעים מי זה משה הלל? הצעירים לא. הצעירים יותר לא. קצת בוגרים, מי שהספיק פה לקבל הופעה, או שם ראה בטלוויזיה מדי פעם, מטפטפים, אז רואים, אבל אומרים, יואו, איפה השיער שלך? איפה נעלמת? איפה השיער? הנה השיער, בוא נראה. תראו איך הוא נראה היום. כן. אז משה הלל. לא, אבל אז בתקופה הזאת של השיער הזה לא יכולתי לעשות ככה ולהשתולל. היום אני יכול לעשות, שום דבר לא זז. משפט לסיום. שלם את המשפט, משה הלל הוא? מה מגדיר אותך? משה הלל הוא? הצנחן המזמר? הצנחן המזמר, זה הצנחן המזמר. נו. אז אני רוצה להודות לך שהתארחת פה בתקליטייה. היה לי תענוג איתך. תמשיך לשיר, תמשיך להקליט. ותודה לכם שצפיתם בנו בעינן העשר. תודה למשה הלל. אחלה דודינקה, אני אומר לכם, אחלה דודינקה. עכשיו אני מובך.